הרמב"ן כותב משהו שאין כדוגמתו. וכי עלה על דעתו של משה רבנו לקבל קורבן מפרעו? אחרי מכת בכורות, מה אמר פרעו למשה רבנו? תצאו, תצאו כולם, תלכו, זה בסדר גמור. יש לי בקשה אחת. איזה בקשה יש לי? וברכתם גם אותי. תן לי גם ברכה. אני פרעו, תן לי גם ברכה. עכשיו, משה רבנו לא הגיב לו. המשך. כותב הרמב"ן, וכי יעלה על דעתו של משה רבנו לברך את פרעו? או לקבל איזה קורבן שפרעו רוצה להביא, להקריב לכבוד בורא עולם? הלא זבח רשעים תועבה. אז איך משה רבנו לא הגיב כלום לפרעו? פרעו אומר לו, ברכתם גם אותי. תלכו, תצאו אתם, הילדים, הצאן, הבקר, הכל. תן לי גם ברכה אבל. הייתכן? הייתכן? כך אומר הרמב"ן. וכי עלה על דעתו, זה לשונו אם אני זוכר, בערך פלוס. וכי עלה על דעתו של משה רבנו לקבל משהו מפרעו? או קורבן או ברכה? ידידי וראי היקר, איי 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 איי, יסוד עצום עצום וגדול יוצא מהרמב"ן הזה. למה פרעה ביקש וברכתם גם אותי? רצה להרגיש טוב עם עצמו. להרגיש טוב עם עצמו. או בגלל שהוא ראה באמת שהכוח נמצא בידי שמיים, אז גם הוא רוצה ברכה? רצה להראות, הנה, אני איתכם ביחד, להרגיש טוב עם עצמו. לספק את היצר שלו. גם אני קיבלתי ברכה. את מי זה מזכיר לי, הרב זיגדון? את מי זה מזכיר לי? אנשים שחיים בהפקרות בעולם. הפקרות! הפקרות! חיים חיי אישות באיסור. הבית שלהם מתנהל כל כולו לא בטהרה. כל החיים שלהם, אין שבת, אין חג, אין אפילו סימן יהדות, כלום. אבל הם מגיעים בסוף החודש לאותו בבא, או לאותו איזה דמות, תן לי ברכה. ונותנים לו את כל אשר בכיסם, אז הם מרגישים באותו רגע, הנה, ברוך השם, זהו. יש לנו עכשיו תעודת כשרות לכל מה שאנחנו עושים. שמעתי על איזה יהודי אחד, אני גם הכרתי אותו, לא הכרו אותי אישית. אבל מרחוק, אמרו לי, הנה, זהו. יש לו כמה תחנות דלק באזור ירושלים, בעוטף. הוא יהודי דתי. דתי, עם כיפה. הם עובדים בשבת. אחד מהם, אני מכיר אותו, כי זה נמצא גם בגבעת זאב, יש שם שיעורים מדי פעם בשבתות, לעתים רחוקות. מלא יהודים מגיעים לתדלק שם בשבת. אני לא מבין איך אותו יהודי, שדיברו איתו רבנים והכל, הוא לא קיבל. לא קיבל. לא קיבל. יש איזה יהודי אחד מסוים, הוא נקרא רב, או שקורא לעצמו רב, שהוא תורם לו, אותו יהודי בא לתחנות דלק, תורם לו המון כספים, מחזיק לו את כל המוסד שלו. פעם הוא התבטא לאיזה מישהו ואמר, בלי התחנות דלק האלו בשבת, לא הייתי מחזיק את פלוני אלמוני. נותן לו תעודת כשרות. סליחה, זה כמו פרעו. וברכתם גם אותי. עשיתי לכם צרות, הורדתי אתכם לממתת שערי טומאה במצרים, הכל, אבל תנו לי עכשיו ברכה. תתנצל! תבקש סליחה! תחזור בך, תתחרט! לא, כלום לא מתחרט. לא חוזר בתשובה, לא עושה וידוי, תן לי רק ברכה. להשקיע את המצפון. תן לי ברכה! מה זה הדברים האלה? מה זה הדברים האלה? אני הבאתי איזה יהודי אחד מכאן, מהבית הכנסת, מכאן, מהקהילה, לרב חיים קניאבסקי. לפני, זה היה לפני 7 שנים אולי. זה בגלל לא משנה משהו שלו. באנו בצהריים לבד, דפקנו בדלת, נכנסנו ישר, בלי תור. מראה את זה הרב כנסי את הראש שלו. מסתכל עליו, עושה לו, אתה רוצה ברכה? לא, אני לא רוצה להגיד דוגמאות שלו, מישהו לא יזהה, אולי בטעות, אולי הוא מכיר אותו. תוריד את זה ואת זה ויהיה לך ברכה. ואני הייתי בהלם אותו רגע, כי התביישתי, טרחתי להביא אותו, באמת שייתן לו ברכה. הוא היה בצומת דרכים מאוד קשה בחיים. לא, תוציא את זה לי אחר כך. הוא היה... ידידי וראי, החיים זה לא הפקרות. רוצה להשקיע את המצפון שלו? רוצה להמשיך באותו דרך רעה שלו,
אבל תן לי ברכה שאני אהיה מבורך ואז יהיה רגוע. אלעד, זה תרבות של פרעו. וברכתם גם אותי, מה זאת אומרת? אני חי איך שאני רוצה, יעשה מה שאני רוצה לעם ישראל. וברכתם גם אותי, תודה רבה. וברכתם גם אותי. וברכתם גם אותי. אומר הרמב"ן, וכי יעלה על דעתו של משה רבנו לתת ברכה או לקבל קורבן מפרעו? אז אם הוא באמת היה רוצה לתקן את אשר עשה ולהתקרב ולחזור בסדר, אבל יש שקבלו אותו, למה לא? אבל בכלל לא היה קרוב אפילו לדבר הזה. ודאי. ודאי. היי, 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 ברכתם גם אותי. שנזכה להשתמש בכוח שלנו לדברים טובים, ולא להכשיר את השרץ דרך הכוח שלנו. אמן ואמן.